טוב, שלום חברים. בזמן שאני מעלה, אני אגיד שאני עומר, אני באמת אחד המקימים של אלגוריתם אפקטיבי בארץ. בואו נפתח את השאר, ואני רואה שהוא עובד. אני גם עובד היום על הקמה של פרויקט, זאת אומרת, עוסק בהכוונת קריירה בהקשר של אלגוריתם, אבל יש עוד כמה חודשים עד שיהיה אפשר להגיד דברים מעניינים או מאוד עוזרים בהקשר הזה. בחיים האחרים שלי לא התנבוצים, אני סטארטאפיסט, אבל זה עולם אחר שפחות רלוונטי אלינו היום. והדבר הראשון הוא באמת, לא ארחיב כמו שעד עכשיו, אבל תודה רבה לכל המארגנים, אירוע מדהים, ובאמת כיף ומדהים לראות שאנשים משקיעים מהזמן שלהם, וזה המון השקעה ועבודה לגרום לדבר הזה לקרות. ועוד יותר כיף לי לראות את כמות האנשים שהגיעו לפה, אני יכול להגיד לכם שזה הרבה יותר משאני חשבתי שיהיה ניתן להביא לאירוע שאומר, בואו לא נעזור לכם, אלא נעזור לכם לעזור לאחרים. וזה ממש כיף לראות את כמות האנשים שמוכנים לתת כמה שעות, אומנם בבית וזום וכולי, אבל במקום ליהנות, לשחק, לעבוד, לשבת עם אנשים אחרים לקפה, גם בזום, אבל בכל זאת לקפה, ולהגיד, אני לא רק אשב כדי לעזור אחרים, אלא אני אשב כדי לחשוב ולשמוע על איך לעזור לאחרים, וזה ממש כיף ומדהים. אנחנו ממש עוד מעט הולכים לשאול שאלות קצת קשור, ולאתגר טיפה, ולהגיד דברים שאפילו יכולים פתאום רגע לשים חלק מהאנשים פחות ברגע של רגע, מה זה הדברים האלה, אבל לפני זה נתחיל במה שאמרתי עד עכשיו, שזה, שכל הכבוד, כל מי שפה בעיניי עשה כבר המון בהבנה שאנחנו רוצים שחלק משמעותי מהקריירה, מהעיסוק, מהחיים שלנו, יהיה ולשפר את החיים של אחרים, ולא רק ככה לעבור דרך החיים שלי ולהנות ולהרוויח ולקבל בעצמי, ולא רק זה עשה את המחשבה שאומרת, אני גם רוצה להשקיע בזה, אני גם רוצה לא ללכת לדבר הראשון שנראה לי שהוא מישהו אמר שהוא עושה טוב, אלא אני רוצה לשבת ולחשוב ולהתייעץ וללכת לפאנלים ולחקור ולנסות להבין יותר טוב איך אני אעשה את זה בצורה הטובה ביותר. חשוב לי נורא להגיד, כי זה לפעמים מובן מאליו, אבל בטח שזה לרוב לא מובן מאליו עד כמה שזה נכון, כשאתם רוצים לתרום, וכשאתם רוצים לשפר את החיים של אנשים אחרים, יש לכם המון דרכים לעשות את זה. אפשר לתרום כסף, אפשר להתנדב, אפשר לתת מהזמן שלכם, אפשר להיות נחמדים לאנשים אחרים מסביבכם, במשפחה וברחוב. וכל הדברים האלה מדהימים, שלא תתפסו את מה שאני אומר, כאילו אני מזלזל לרגע אחד באף אחד מהדברים האחרים, אבל חשוב לי להגיד עד כמה קריירה זה משהו יוצא דופן בעוצמה שאתם יכולים להביא יחד איתכם כדי לשפר את החיים של האחרים. זה נכון בכמות השעות שאתם הולכים להשקיע בעבודה, שתחשבו על משרה מלאה לאורך, לא משנה אם אתם בני 20, 30, 40, אפילו 50, עשרות שנים של שעות כל שבוע, שיכולים לא רק לתרום לכם, אלא לשפר את החיים של אחרים. זה נכון למיומנויות וניסיון שאתם רוכשים, שבעבודה לרוב קורה הרבה יותר מאשר בכמעט כל סיטואציה אחרת. זה נכון אפילו על גודל של הפרויקטים והדברים שאתם לעשות, כשאתם אומרים, זה גם הקריירה שלי, זה דבר שאני משקיע בו את חיי, ולא רק הנה מה שאני עושה על הדרך על הצד. ולכן העוצמה והחשיבות של מה שאתם עושים בקריירה, של למצוא את האופציות הכי טובות, הכי תורמות, הכי מתאימות לכם, שהכי תוכלו לאורך זמן להמשיך לתת בהם תרומה, היא נורא נורא חשובה. וההשלכה המיידית של כמה שחשוב למצוא את הקריירה הכי נכונה והכי תורמת והכי משמעותית והכי מתאימה לכם, היא שזה שווה הרבה מאוד השקעה בלמצוא את הדברים האלה. זה אומר שאם אני עכשיו אומר, רגע, לפני שאני מוצא את העבודה הבאה שלי, וזה לא משנה אם אני באוניברסיטה עם סטודנט, או אני בעבודה קודמת, או אני בקורונה בין עבודות, או אני בכל סיטואציה אחרת, אני לא לוקח כמה ימים, מנסה כל מיני דברים, שולח לשלושה ארבעה מקומות הצעות עבודה, והולך לדבר הראשון או השני או השלישי שמקבל אותי, אלא אני משקיע שבוע, משקיע חודש, משקיע כמה חודשים, ולחקור, לחשוב, להעלות רעיונות עם אנשים, לנסות להתנדב במקומות לראות איך הם, לנסות להבין לא רק מה תורם, אלא מה הדבר הכי נכון עבורי ועבור התרומה שאני יכול לעשות, זה שווה המון. זה אומר לתכנן ולחשוב, זה אומר ללכת למקומות כמו הפאנלים שיש פה, ולשאול אחרי זה ולחקור. זה אומר לנסות דברים, לקחת פרויקט, לעשות קורס קצר, ללכת למקומות שיאפשרו לכם לראות בעיניים שלכם איך אתם מתמודדים עם משהו, כמה אתם טובים, כמה התרומה כמו שאתם רואים אותה כשאתם מגיעים היא באמת משמעותית. וזה אומר גם להגיד את עצמכם, ואני אתן סתם כדוגמה, הרוב הגדול של האנשים שמחפשים עבודה, מגישים בסך הכל למעט מקומות מועמדות. הם מסתכלים על מה שנראה להם הכי ברור שהם יוכלו להתקבל, ומה שככה הכי מתאים להם בול בקורות חיים, ולרוב לא מנסים, נניח, לשאוף למקומות
שהם חושבים שהסיכוי שיקבלו אותם הוא לא כזה גדול, אני חושב סיכוי של 1 ל-5 או 1 ל-10 שיקבלו אותי, סיכוי לא גבוה. אבל רגע של חשיבה מבהיר למה זה בבירור אסטרטגיה מאוד גרועה אם אני רוצה בסוף לעשות את המיטב ולהגיע הכי רחוק שאני יכול, גם מבחינת התקדמות וגם מבחינת התרומה שאני יכול לעשות לאנשים אחרים. אני אגיש לעוד 10 מקומות, שכל אחד מהם אני לא בטוח שיקבלו אותי, אני לא בטוח שרזומה בדיוק מתאים, ואני לא בטוח שאני סוג בן אדם שמחתים, אבל אולי, בואו ניתן להם להסתכל עליי ולהגיד האם יכול להיות שאני מתאים, וכל אחד מקפיצה למקום שאני לא בטוח שאני יכול להגיע אליו. אני אנסה 10 מקומות כאלה, ויש סיכוי, אמיתי, שאני הולך לקבל 9 לואים, ו9 לואים זה כואב, 9 לואים זה זמן שהשקעתי למלא מועמדות ולהכין את הקורות חיים ולהתאים אותם ולהתראיין, וזה רגשה הרבה פעמים לא נעימה, ולקבל את הלא, שזה דבר שהוא באמת קשה להרבה אנשים, 9 פעמים חוויתי את הדבר הזה, אבל פעם אחת קיבלתי את הכן. והכן הזה לא אומר עכשיו על כמה שעות, כמה עשרות שעות שהשקעתי, שעכשיו יהיה לי כמה עשרות שעות יותר טובים. הכן הזה משנה את מסלול הקריירה שלי פוטנציאלית, בטח לשנה שנתיים הקרובות, יכול להיות גם לעשרות השנים הקרובות. זה השקעה שהיא קשה, והיא נוטה להיות ממש ממש שווה את זה, הרבה יותר ממה שרוב האנשים עושים. עכשיו, אם אנחנו מדברים על מה אנחנו יכולים לעשות פה, ויש לנו בערך חצי שעה לדבר ביחד, אז לשבת ביחד ולחקור לעומק, ושזה יש לכם את הפאנלים, ואני הולך לדבר יחסית ברמה כללית, להיכנס לממש התמודדויות ולעשות הדברים, אז אין לנו את הזמן לעשות, אבל להתחיל לאתגר בשאלות הקשות, זה אנחנו יכולים להתחיל לעשות עכשיו. ובואו נתחיל לשאול שנייה שאלות שהן טיפה בסיסיות, אבל טיפה גם קשות. והשאלה הראשונה כאילו הכי בסיסית היא, למה בכלל יושבים פה מלא אנשים ואומרים, איך אני עושה טוב עם הקריירה, למה אני רוצה לעשות את זה? והכל בסדר, ויותר מזה, לרובכם יש יותר מתשובה אחת, שאתם חושבים עליה או שתעלה לכם, אם תחשבו קצת על למה אתם רוצים לעשות טוב. ואני יכול להגיד שאני רוצה לעשות טוב כי זה גורם לי להרגיש נורא טוב, וזה רק שם מדהימה, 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 לראות את החיים של מישהו משתנים בזכות משהו שאתם עשיתם, אני לא מכיר הרבה דברים שהם דומים לזה, בסוג האושר והסיפוק שאפשר לקבל. ואני יכול לרצות לעשות טוב כי אני מרגיש שזה מצופה ממני, כי אני מרגיש שאני לא משקיע הרבה מהזמן שבאזור אנשים אחרים, אז אני לא בסדר, וזה גם סיבה לגיטימית לחלוטין, ללכת ולעשות יותר טוב. ואני יכול לעשות יותר טוב כי אני מרגיש שזה נותן לי כוח או סטטוס או השפעה שאני רוצה אותם, וזה גם בסדר. ואני יכול לך לעשות טוב כי במקרה אותה עבודה שעושה טוב, היא עבודה שאני נהנה ממנה, ואני מקבל ממנה סיפוך, ואני אוהב לעשות אותה ביום, וזה אחלה. אבל כל הסיבות שאמרתי עד עכשיו, הן סיבות שמסתכלות פנימה עליי. כל הסיבות האלה אומרות, אני הולך לעשות טוב, גם זה בסדר, בשבילי. אבל אני מאוד מקווה שלרוב האנשים פה חלק משמעותי, הוא לא כל, אבל הוא משמעותי, הוא לא רק מסתכל עליי, הוא מסתכל על האחר. הוא אומר, אני רוצה לעשות טוב לאחרים. וזה לא משנה אם האחרים האלה הם אנשים שנמצאים לידי, משפחה, סביבה, קהילה, או אנשים נמצאים בצד השני של העולם. זה לא משנה אם האנשים האלה הם בני אדם או בעלי חיים. זה לא משנה אם האנשים האלה חיים היום או יחיו בעוד 5,000 שנה. אבל אני רוצה שמישהו אחר שהוא לא פנימית אליי, החיים שלו ישתפרו בזכות מה שאני עושה. אבל רגע, אם זה לא מכוון אליי, זה לא משהו שאני אומר, אוקיי, בסוף אם אני רוצה יופי, אלא אני רוצה לעזור אנשים אחרים, אני צריך לשאול שאלות קשות, והן לעשות קשות די מהר. מה זה אומר אני רוצה לעשות טוב לאחרים? אם אני עכשיו משקיע את הקריירה שלי ולעשות טוב לאחרים, ובסופו של דבר שיפרתי משמעותית, שינוי ענק את החיים של בן אדם אחד. א', וזה חשוב להגיד, זה מרשים, כל הכבוד, זה יותר מאשר הרבה אנשים שלא משקיעים בחיים שלהם לעשות את זה, ואני לרגע לא הולך לזלזל בבן אדם ששיפר מהותית את החיים של בן אדם אחר. אבל כשאני שואל פנימי למה אני מתכוון, כשאני אומר אני רוצה להשקיע עשרות שנים בחיים שלי ולשפר את החיים שלכם, אני רוצה יותר מזה. אני רוצה לא לעזור לבן אדם, אני רוצה לעזור בצורה שהיא עוד יותר גדולה ועוד יותר משמעות. אני יכול לשאול, והפעם אני שואל שאלה כאילו טיפה מצחיקה, מה אם אני עוזר להמון אנשים, אבל ממש ממש טיפה? גילינו תוסף למים, ניתן לכל מדינת ישראל במי השתייה, שגורם לזה שלאנשים בגדול מגרד טיפה פחות באוזן פעם. כן? לא סיטואציה אמיתית, אבל לצורך העניין. המון אנשים, תרומה לא מורגשת כמעט. האם זה מה שאני רוצה? או אולי בוא נשאל שאלות יותר קשות. אם אני מסתכל על שתי אופציות, ואין במציאות מספרים מדויקים לדברים האלה כמעט אף פעם, אבל אופציה אחת עבודה שהיא לא אלטרואיסטית, היא לא תורמת, היא מקדמת אותי בחיים שלי וזה אחלה. אופציה שנייה שהולכת לאורך הקריירה שלי לשפר או להציל את החיים של נניח 100 איש. ואני מסתכל ואני אומר, אני רוצה את 100 איש, אני רוצה לתרום, אני רוצה לעשות טוב. אבל מה אם יש גם אופציה שמצילה את החיים של 200 איש או 1,000 איש? האם באותה מידה שאני אומר, רגע, אני רוצה לעלות מ-0 ל-100, אני גם רוצה לעלות מ-100 ל-200 או מ-100 ל-1,000? כי אם התשובה שלכם היא,
זה פחות חשוב לי. וזה הערכים והתפיסה שלכם, אני לא הולך עכשיו להתווכח, אני רק הולך להעלות את השאלות הלפעמים מעצבנות וקשות קצת, אז אני אשאל טוב טוב, האם העובדה שהמאה הראשונים שונים מהמאה השניים, זה בגלל שבעצם חלק גדול מזה זה פנימי, זה לא מוכוון עליהם. כי המאה השניים והמאה השניים הם אותם, כאילו לא אותם אנשים, אבל הם שקולים, הם כל האנשים שווים וראויים לעזרה שלי באותה מידה. ולכן, אם התשובה שלכם היא, אני כן רוצה, באותה מידה של לעבור מ-0 ל-100 זה מדהים, לעבור מ-100 ל-200 זה מדהים, ולעבור מ-200 ל-1000 זה ממש ממש מדהים, אז אני מתחיל ליפול שוב בזה שהעולם נעשה מאוד מורכב. כי בחיים לא יודעים לתת לי תשובה אמיתית וברורה. לך לעבודה הזאת ותציל את החיים של 100 אנשים, אין כזה דבר. יש עמותות שיש להם יכולת למדוד בצורה לא רעה, ויכולים לעשות ניסויים בצורה יחסית מסודרת, ולבוא להגיד, העמותה עושה ככה, התרומה שלך היא משמעותית בעמותה הזאת, אוקיי, אני יודע להגיד משהו. ויש מקרים, זה נכון על חינוך שהרבה יותר קשה למדידה, וזה נכון על דברים שקשורים למחקר, וזה נכון על דברים שקשורים על העתיד, ונכון על דברים שקשורים לבעלי חיים, שהרבה יותר קשה לי לדעת איך הם חווים דברים. עליו יש המון המון ידע סופר מעניין בנושא, אבל הרבה פעמים לזה קשה לי לדעת בדיוק איך זה נראה, שאין לי תשובות ברורות. וזה אומר שיש עלינו אתגר לא טריוויאלי לנסות להבין איך אני מגיע למשהו שמאפשר לקבל החלטה, איך אני עושה יותר טוב. ועוד יותר גרוע, כי אני עדיין לא מגיע לפתרונות, אני עדיין עושה את החיים שלנו קשים, זה שהמוח שלנו ממש ממש גרוע בלעשות את סוג החשיבה הזאת. מי שכבר מכיר את הדברים של אלגוריתם אפקטיבי, כבר מכיר את הניסוי שאני הולך לספר שמעלה בפחות 15 פעם, יש ניסוי מפורסם שמספרים לאנשים שכפי שאתם יודעים, יש נזילות נפט שלפעמים מחסות חלקים מהים, וציפורים שחושבות שזה אדמה, מנסות למחות וטובות, וזה די נורא כל הסיפור, ואומרים לאנשים, יש לנו דרכים להכריח את החברות, לחסות את זה וכו', ולגרום לזה שלא יתבעו הציפורים. אבל אם נכריח אותם לעשות את זה, זה יעלה את המחירים, ההוצאות שלהם יגדלו בצורה משמעותית, יעלה את המחיר שתצטרכו לשלם עבור חשמל, כמה בפועל הייתם מוכנים לשלם, כן, עלייה של הוצאות, כדי להציל את הציפורים מתביעה. אבל כמו כל ניסוי טוב, אנחנו מחלקים אותם לכמה קבוצות, ויש הבדל בין קבוצה לקבוצה. הקבוצה הראשונה, פשוט כחלק מההסבר בצורה מאוד ברורה, אומרים להם שבפועל הדבר הזה הולך להציל 2,000 ציפורים בשנה. ושואלים כמה כסף הייתם מוכנים, עכשיו זה ממוצע על כל האנשים, כותבים המון מספרים שונים, אבל ממוצע יוצא שהיו מוכנים להוציא $80 בממוצע כדי להציל 2,000 ציפורים מתביעה. יפה? לקבוצה השנייה אומרים שאנחנו הולכים להציל 20,000 ציפורים מתביעה, פי 10. עכשיו, בואו לרגע נהיה ריאלים, אני לא מצפה שהמספר יהיה 800, כי יש גם אלמנטים של הוצאות, כמה אני יכול בתקציב שלי לתת, יש אנשים הרבה כסף שאולי זה מגלה ל-800, כי מה אכפת להם, ויש אנשים שמאוד קשה להם להוציא הרבה יותר מ-80, אז אולי יגידו עכשיו, נניח, פי 1.5 או 1 וקצת וכולי, אז אני לא יודע אם הממוצע אמור לצאת 600 או 400 או 150 או 100, כי ממש רק קצת, גם ככה אנשים הוציאו הכי הרבה שהם יכולים וכולי וכולי, והתשובה בפועל היא שאנשים הממוצע היו מוכנים להוציא $78 כדי להציל פי 10 ציפורים. עכשיו, זה לא שהם מוכנים להוציא פחות, כן, זה אקראי, כן, נפלו קצת יותר אנשים נדיבים לקבוצה הזאת, קצת יותר אנשים פחות נדיבים לקבוצה הזאת, זה לא איזה. אבל זה לא השפיע. אתם מבינים שיש פה 18,000 ציפורים שהערך שלהם הוא אפס בפועל? זה מטורף. כשמציעים לאנשים ואומרים את אותו דבר בדיוק, הם קוראים 200,000 ציפורים. אז זה מגיע ל-$88, ששוב זה עדיין באותם האזורים. עכשיו, דרך אגב, ניסויים אחרים עושים תשובות קצת שונות, חלקם הייתה עלייה קטנה. אבל זה נוראי. זה אומר שכשאנשים עושים את החשיבה הזאת, הם לא שוקלים באמת כמה טוב אני אעשה. הם לא שואלים כמה שווה עבורם חיים של ציפור, שפה או פה היא הולכת להינצל או לא להינצל, אלא יש להם בראש פלוס מינוס, שוב, התיאור המדע שזה יש כמה תפיסות על מה החשיבה שקורית מאחורה, אבל לצורך העניין, יש פה תמונה בראש של ציפור טובה, וזה עצוב לי וזה כואב לי, ואני חושב מה אני מוכן לשלם, כדי שאני ארגיש יותר טוב, פנימית אני, אם להפסיק את התמונה הזאת שעצוב לי וכואב לי, והתשובה לזה היא, בערך $80 בממוצע למשפחה, אני מניח, סטודנטים או אמריקאים, תבין את הניסוי הזה, וזה מחריד. זה מחריד, כי זה בדיוק אומר שאנחנו גרועים ולא שמים לב, אף אחד מהאנשים האלה שלא ראה את הדברים השונים האלה, לא מבין שאם הוא בקבוצה השלישית, יש לו שם 198,000 סיפורים, שנותן להם ערך של $8 בממוצע, על המון אנשים בסדר, אבל
זה מפחיד, כי כשאנחנו חושבים, אני לא רוצה לעשות את החשבון הזה. אני רוצה להשקיע יותר ולצאת יותר ולהיות מוכן להקריב אתם יותר, עם כל כך הרבה יותר ציפורים, חזירים, תרנגולות, בני אדם, ילדים, יהיה להם חיים משמעותית יותר טובים עבור הדבר הזה. אני לא רוצה ליפול לטעות הזאת. טוב, אז בואו נתחיל מה עושים, כי אנחנו באמת עד כה קצת מבאסים. הדבר הראשון הוא לצאת מהקונספציה הבינארית שיש לעשות טוב ויש לא לעשות טוב. זה לא עובד כך. הקונספציה הבינארית זאת היא קונספציה כלפי פנימה. היא קונספציה שאומרת, אני שמתי וי על המקום הזה שאני מרגיש טוב עם עצמי. המטרה צריכה להיות לעשות כמה שיותר טוב. איפה אני יכול, וזה לא משנה אם זה החלטת קריירה, וזה לא משנה אם כבר החלטתי על הקריירה, ואני עושה את העבודה שלי בתוך הקריירה, ואם אני מקים עמותה, אז איזה עמותה אני אקים, ואיך אני אנהל אותה, ואיך אני אמדוד אותה, ואם אני מצטרף לעמותה, אז איך אני עושה את העבודה בפנים, ואם אני אבלבט בין איזה מסלול לעשות, אז לא אגיד, אוקיי, הנה כל המסלולים הטובים מצוין, אני אלך לאחד מהם שהוא הכי נוח לי, אלא לשאול באמת כמה אני יודע שהדבר הזה הוא משמעותי. וזה אומר שצריך לשאול שאלות קשות, שהתשובות אליהן הן מורכבות, ולא יודעים את זה לכם פשוט, הנה מספר, זה מציע 2,000 ציפורים בשנה. זה אומר לשאול שאלות כמו, כמה נתרמים? שוב, לא משנה, בעלי חיים, בני אדם עכשיו, בעתיד, אבל על כמה אני הולך להשפיע? עד כמה השינוי בחיים שלהם הוא משמעותי? אם אני עכשיו מנסה משהו שהוא ספקולטיבי, שהוא מניזם חדש, מה הסיכון האמיתי שלי להצליח? לא בתקווה שלי שאני מאוד מקווה שכל מה שנעשה יעבור טוב, אלא באמת, אם אני חושב שלדבר הזה, יש סיכוי טוב. איך אני יודע את מה שאני אומר? האם, ולפעמים זה אפשרי, עשיתי ניסויים מסודרים, קבוצת ביקורת, הכל, ואני יודע איך שזה עובד? האם אי אפשר לעשות את זה, אבל עשיתי כמה ניסיונות שונים ואני רואה מידע שמראה לי שאני משפר? האם עשיתי חשיבה לוגית, ואנשים מומחים עשו חשיבה לוגית, לא משנה אם זה חוקרים מהתחום או אנשים אחרים שהתעסקו בזה, שעשו את החשיבה ואומרים, הנה זה נראה טוב. לשאול, לא תמיד אפשר לתת נתונים מדויקים, וכמעט אף פעם יש לתת נתונים ודאים לחלוטין, אבל כן לשאול את השאלות. אתם הולכים להיות בפאנלים? זה סוג השאלות שאתם צריכים לשאול. כמה זה תורם? איך זה תורם? איך אנחנו יודעים? למה אנחנו יודעים את זה? האנשים בפאנלים, אני אסתכל על הרשימה, הם מרשימים וחכמים ומוצלחים, חלקם אני מכיר באופן אישי, ואני יודע שיש להם את התשובות לשאלות האלה. ושוב, התשובה לא הולכת להיות 700, השינוי הוא שווה 0.9, סיכויי ההצלחה הם חצי. התשובות הן מורכבות, הם לך תקרא את זה כי זה מעניין ומתאר את השיקולים לכאן ולכאן, זו שאלה מורכבת, אבל יש להם את היכולת לכוון אתכם לשאלות האלה ולתשובות האלה. וכמובן, השאלות נעשות יותר ויותר מורכבות ככל שנכנסים פנימה. אם אני לא הייתי עושה את זה, האם מישהו אחרי היה עושה את זה? אני כמעט תמיד מעדיף להתמקד באזורים שבהם לא המון אנשים אחרים נמצאים, אלא למצוא משהו שאנשים אחרים זומחים אותו. האם נסתכל על השלכות נוספות? אני תורם עכשיו בטווח קצר, ואולי פוגע בטווח רחוק. האם אני עכשיו עוזר במקום מסוים ופוגע מסביב? עכשיו, השקף הזה הוא בעיניי שקף נורא נורא חשוב, ובעיניי הוא גם בהרבה מובנים העיקר של מה שאני נורא הייתי רוצה שאנשים ייקחו, אבל חשוב לי לתת שתי הערות ממש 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 חשובות, כי יש דברים שאני נורא מפחד שיקרו מאנשים שקוראים או מסתכלים על השקף הזה. האחד הוא, ההסתכלות שאומרת אני רוצה לעשות כמה שיותר טוב, היא הסתכלות שעוזרת לי לתרום יותר. היא לא נועדה לבוא ולהתנסה ולהתחיל להסביר לאנשים אחרים למה הם לא בסדר, ולהתחיל לקחת אנשים שכן תורמים, ואולי תורמים פחות משלי, ומה שהם יכלו לתרום ולהסביר להם למה הם לא בסדר. האנשים שלוקחים את ההסתכלות הזאת ואומרים, אוקיי, בעצם אז הוא לא משהו, והיא לא עשתה מספיק, וזה. אלה אנשים שבעיניי לוקחים את זה למקום מאוד מאוד לא טוב. המטרה היא להסתכל ולשאול איך אני תורם יותר, איך אנחנו ביחד תורמים יותר, איך עוזרים אחד לשני לתרום יותר, ולא להתחיל להיות שיפוטי ולהסתכל בעיניים שמשקיע המון מהחיים שהוא ועדיין עוזר, גם אם פחות משלי מבנה שהוא יכל, ולגרום לזה שזה יזיק. הדבר השני הוא, ושוב, דווקא בגלל שהתשובות לשאלות הן מורכבות, ודווקא בגלל שקשה לתת תשובה חד משמעית, לא לתת לזה למנוע מאיתנו לפעול ולנסות ולעשות. תמיד אפשר למצוא את התירוצים למה אין סיבה להתחיל ולמה זה לא יצליח ולמה מי יודע ולמה אולי זה יפגע מפה ואולי זה יפגע משם. לעשות עבודה הכי זהירה, להשיג את כל המידע, לחשוב הכי טוב, להתייעץ הכי הרבה שאפשר, להגיע לכל הידע שאנשים כבר צברו והמון אנשים חשבו על השאלות האלה, הרבה יותר משאתם יכולים לדמיין בכלל, רק לחפש ולמצוא. בסוף אני טיפה אתן לכם מקומות שאני חושב שאפשר להתחיל את החיפוש הזה. תמיד קל למצוא את התירוצים, אם מה שרוצים זה לא להתחיל לעשות שום דבר. אולי אני אציל מלא אנשים ממוות נוראי, ואז יהיה פיצוץ אוכלוסין וזה יזיק. שאלה מעניינת, חשבו עליה, אבל אם זה התירוץ שלי כדי לא להציל אנשים ממוות נוראי, אז אני עושה משהו מאוד מאוד קבוע.
לחשוב על השאלות, לשאול אותן, להבין. על רוב השאלות האלה גם חשבו לפניכם, ואפשר לנסות להבין איזה תשובות אנשים כבר נתנו, לא להשתמש בעובדה ששאלות האלה מורכבות כתירוץ לעשות פחות. סקירה מאוד מאוד רחבה של איזה סוגי מסלולי קריירה פורמים יש. אני אגיד שנייה הערה, שוב, יש פה את זה ארבע קבוצות, זה ממש לא מכיל הכל, ויש עבודה שהיא קצת באמצע בין הקבוצות, אל תיקחו את השקף הזה בתור זה מה שתורם ודברים אחרים לא תורמים, או זאת הדרך היחידה לחלק. זה לעזור לאנשים לחשוב על קצת כיוונים שאולי הם לא חשבו, אבל אם אתם מכירים, חושבים, יודעים, תראו באחד הפאנלים, כיוון שהוא לא בדיוק יושב טוב לקטגוריות פה, זה בסדר, ומעולם לא טענתי שזה כל מה שיכול לתרום, אני רק אומר כזה שלא יצא שיעבור איזשהו מסר לא נכון. מסלול ראשון זה מסלול תרומה ישירה. לעבוד ב, לרוב עמותה, אבל גם יכול להיות חברה, שמשהו הולכת ומשפרת את החיים. זה יכול להיות עמותה שנותנת תרופות כדי לעזור לאנשים עם מחלות וכו', זה יכול להיות עמותה שמחלקת אוכל, זה יכול להיות עמותה שמצילה בעלי חיים, זה יכול להיות עמותה שעוזרת להכין אותנו למנוע אסונות עתידיים. היום בקורונה אנשים גם מודעים לזה, אבל לא רק מחלות, יש עוד המון סוגי אסונות, יש עמותות שמש עוסקות בלנסות להבין איך אנחנו מוכנים יותר לאסונות הפוטנציאלית הבאים, כדי שהם יפגעו בנו פחות. נורא חשוב להגיד, זה ממש לא נכון על כל העמותות, אבל זה נכון על הרבה מהעמותות שעושות תרומה ישירה, שכן יש מידע לא רע לעמותות הטובות על כמה הן משפיעות. רובן מודדות, שוב, יש דברים שיותר קל למדוד, אם אני ממש נניח מחסן אנשים ויכול למדוד כמה מהם חלו, אז אני יכול למדוד בצורה יחסית חד משמעית, גם מורכבת, אבל יותר טובה. אם אני עושה עמותה שעוסקת בחינוך, הרבה יותר קשה למדוד השפעות ארוכות טווח של חינוך, על אף שעדיין יש מדדים שהם מעניינים ומורכבים כל אחד. אם אני עושה עמותה שאמורה להציל אותנו או לעזור להתכונן יותר טוב לקטסטרופה עתידית, הרבה יותר קשה לגדול. אז זה שונה מאוד, אבל חשוב להבין כי בהרבה מהעמותות ובהרבה מהתרומה הישירה יש לנו דרך ממש לראות כמה, והפערים הם עצומים. בין עמותה שמודדת ומנסה להשתפר ולעשות גם כמה שיותר טוב, לבין עמותה שפשוט עושה טוב וחיים במוד הזה של הוי, לפעמים יש פערים ענקיים בכמה בפועל חיים של אחרים משתפרים בתרומה, ואני חושב שזה דבר שווה להסתכל עליו כשמגיעים ושוקלים איפה אתם הולכים להשקיע עשורים מהחיים שלכם. מחקר, ללכת ולנסות לקדם את הידע האנושי כדי להתמודד עם אתגרים, זה יכול להיות, ופעם זה קורה הדבר המאוד יוצא דופן של מחקר פורץ דרך ומטורף שמשנה, ולפעמים ממש מוצאים תרופה ספציפית, משהו מסוים שמציל כמויות באמת דמיוניות של אנשים, אבל גם כשזה לא מגיע לנקודה של להיות החוקר שזוכה בפרס נובל והופך להיות מפורסם בתחומים, אלא מחקר אינקרמנטלי שמקדם לנו לקראת דברים מדהימים שמשפרים המון המון חיים. זה יכול להיות מחקר לטובת ייצור של בשר נקי, שאפשר לנו למנוע המון המון סבל של בעלי חיים. זה יכול להיות מחקר רפואי שמקדם את היכולת שלנו לעזור ליותר אנשים ברחב העולם. זה יכול להיות שוב, דיברתי על אסונות עתידיים, מחקר שעזר לנו להבין איזה סוג סיכונים יהיו לנו בעתיד, ועוד המון המון דברים אחרים. דברים שהם יכולים להיות משמעותיים, גם אם אתם לא החוקר המפורסם ששינה הכל, אתם עושים עוד צעדים בדרך לשפר את העולם שלנו בצורה רחבה ומאוד משמעותית. התמחות מקצועית זה שם יחסית כולל לסוג די רחב של דברים שאומרים, אני הולך לעשות מקצוע שהוא לאו דווקא תמיד תורם. זה יכול להיות עורך דין, וזה יכול להיות עיתונאי, וזה יכול להיות לצורך העניין מישהו מתעסק במרקטינג, אבל אני לוקח את ההתמחות והידע והניסיון והכישורים שלי, ולוקח אותם לכיוונים שהם תורמים. זה יכול ללכת לעורך דין ולתרום המון מהזמן שלי ומהעבודה שלי, ואולי אחד ממש ללכת לעבוד בעמותה בתור עורך דין מקצועי, שלפעמים קשה, לא תמיד, אבל לפעמים קשה לעמותות להשיג בצורה אחרת. זה יכול להיות ללכת ולמוד את העולם הזה של מרקטינג, ולתרום לאיך לעזור, לגרום לזה שאנשים יאמצו בשר נקי בצורה משמעותית, ויתחילו לאכול את זה יותר ולהבין ש כל האינסוף דברים הזויים שאומרים על זה הם שטויות מוחלטות, ועדיין קשה לשכנע הרבה אנשים לפעמים בדברים המאוד נכונים. זה יכול להיות להיות עיתונאי, ולהיות אחד העיתונאים הבאמת מעטים, שעושים עבודה טובה ומדהימה בלחשוף אנשים בצורה רחבה לדברים המשמעותיים שחשובים שאפשר לעשות ואפשר לתרום. מסלול של התמקצעות ואז תרומה. חשוב נורא להגיד, במיוחד בהקשרים האלה של התמקצעות, נורא קל בסביבה של משרד עורכי דין, של מקום שמתעסק במרקטינג, להתרחק לאט לאט מהערכים של התרומה ומהאנשים ומהשיח הזה. ולכן נורא חשוב, במיוחד אם אתם בשלבים הראשונים של קריירה, עושים משהו שהוא במטרה לתרום בעתיד, להמשיך להיות מחוברים, וזה יכול להיות בשיחות, וזה יכול להיות בקהילה. יש את קהילה של עזרים מפתיב, יש את האסטבנטים שדיברנו עליהם, ויש המון המון קהילות אחרות שעוסקות בלעשות דברים טובים, אבל להישאר מחוברים
כדי שלא לאט לאט שתהפכו להיות מבוגרים אחראים עם עובד ועוברים, שתשכחו את הסיבות הממש ממש טובות שנכנסנו לשם, זה דבר שהוא מאוד משמעותי. הדבר האחרון הוא מסלול ארן תוגיב, ומסלול ארן תוגיב אומר בגדול את הדבר הבא, נניח ויכולתי ללכת לעבוד בעמותה ולקבל שכר מסוים ולתרום על ידי העבודה הישירה שלי, יכול להיות שיש לי את הכישורים ללכת לעבוד במקום שהוא לא אלטרואיסטי, עדיף הוא הולך למקום נזיקים, אבל במקום שהוא לא אלטרואיסטי בפני עצמו, ולהרוויח הרבה הרבה יותר כסף. פי 3, פי 4 בנטו. אם אני עכשיו הולך ומרוויח פי 3, ואז תורם שני שליש מהשכר שלי, חזרתי לאותה הסיטואציה שאני מרגיש איתה בנוח ובסדר לחיות במצב שהוא נעים, והמון המון כסף הלך לארגונים שצריכים אותו, שבחרת אותם להיות ארגונים הכי הכי טובים שאני מכיר, שתורמים המון לחיים של אנשים אחרים. מורכב לפעמים להשוות את התרומה שלי בתרומה ישירה לעומת ארן תוגיב, אבל אנשים שיש להם כושר הסתכלות מאוד גבוה, לפעמים זה נושא שהוא מאוד משמעותי. כל אותם הדברים שקשורים ל... להישאר מחוברים לקהילה ולשמור על הערכים שלהם, לבקור למה התחלתם את המסלול הזה, אתם לא בהייטק רק בשביל ההייטק והטכנולוגיה, אתם גם בהייטק כי זה נותן לכם יכול לשפר את החיים של אחרים, כל הדברים האלה חשובים באותה עמידה, וזה גם אחת הסיבות שבעיניי, גם אם השכר בהתחלה הוא לא נורא גבוה, אבל אתה יודע שהשכר יהיה גבוה בעתיד, להתחיל לתרום אחוז משמעותי במשכורת כמה שיותר מזה. להיכנס להרגל, לצורת חיים הזאת, היא מאוד משמעותית. איך אני מוצא מה המסלול הנכון עבורי? איך אני בכלל מחליט? אז תכף אני בסוף גם אתן קצת לינקים שאפשר למצוא עוד הרבה דברים, כי מן הסתם בכמה דקות אפשר להגיד הרבה, אבל אני אגיד כמה דברים מאוד מאוד קטנים ובסיסיים בהקשר הזה. הדבר האחרון של לשבת ולחשוב לבד, לעשות כאילו רפלקשן, איך לדעתי אני אהיה, אני חושב שאני אהיה טוב, אני חושב שאני אהנה, אני חושב שאני אתרום הרבה וכולי, זה עוזר, זה תורם, יש לזה משמעות, אבל לא המון. אנחנו נוטים, ועל זה דווקא עשו כל מיני מחקרים, תעקבו אחרי הלינקים בסוף אתם תוכלו למצוא אותם, שמראים שאנחנו הרבה טועים, ואנחנו הרבה יותר בטוחים מעצמנו משאנחנו צריכים להיות. אנחנו ממש מסתכלים ואומרים, אני חושב שאני אטוב בזה ואני אהנה מזה, והביטחון שאני אתן לאמירה הזאת הוא הרבה פעמים לא מוצדק. אז חשוב לעשות את זה, אבל אי אפשר או לא כדאי להסתמך רק על זה. לא אתם מכירים את כל מבחני קריירה, תענו על 5,000 שאלות, בפועל 300 שאלות, ונגיד לכם איזה סוג קריירות מתאימים, כל פעם שבודקים אותם באיזושהי צורה מסודרת, הם יוצאים די גרועים, אני לא יודע להגיד על כל אחד ואחד, אבל אני כן יודע להגיד שבאופן די גורף הם תורמים מעט מאוד ולפעמים מזיקים, זה לא דרך מאוד טובה להחליט מה הקריירה הנכונה עבורכם ברוב הגדול של המקרים. הדבר שאני הייתי רוצה שתחשבו עליו, זה להסתכל על הקריירה שלכם כסדרת ניסוי. לא רק על עבודה שמובילה לעבודה שמובילה לעבודה, אלא על עבודה או עשייה או עיסוק שמלמד אותי משהו. שמלמד אותי על האם אני טוב בזה, שמלמד אותי על האם אני חושב, עכשיו אני רואה את זה מפנים שזה תורם כמו שחשבתי, שמלמד אותי על האם אני נהנה מזה ברמה שאני חושב מיוחד לאורך שנים להמשיך לעשות את המקצוע הזה, שמלמד אותי האם מסלולי הקידום שחשבתי שיהיו קיימים בהתחלה באמת קיימים, ואני אוכל להגיע לסיטואציה מספיק משמעותית, לארן טו גיב או להשפעה מספיק משמעותית, אבל להסתכל על הערך של מה שאני עושה בקשר לקריירה, לא רק בערך של לקדם, אלא גם בערך של ללמוד. נורא נורא חשוב, קודם לעשות ניסויים, בוא נקרא לזה זולים. מה זה ניסוי זול? ניסוי זול זה ללכת לחפש דרך חברים של חברים, דרך קשרים, דרך האנשים בפאנלים פה, דרך קהילות שעוזרים לכם, דרך קהילות סטודנטים, נניח מומחים, למצוא 5 אנשים שעוסקים כבר בקריירה, ולבחון אותם במלא שאלות, רוב האנשים שמומחים שתוכלים אותם במלא שאלות. איך זה, ואיך זה ביום יום, ומה זה, ומה צריך להיות, ואם אתה חושב שזה מספיק, ואם זה אומר שאני פה, ואם זה לא אומר שאני פה. ניסוי סופר זול, עולה באמת כמה שעות, ואתם לומדים הרבה מהם המון. ללכת ולהתנדב, אתם עושים את זה תקופה, אתם עושים את זה לרוב במעט משרה, התרומה של התנדבות עצמה לא תמיד גדולה, בתקווה היא כן, אבל היא לא תמיד גדולה, אבל היא עוזרת לכם להבין האם זה משהו שהוא נכון עבורכם בתור קריירה ארוכת טווח. ללכת לעשות קורס של חודש, זה כבר יותר יקר קצת חודש להשקיע, אבל זה משמעותי, זה נותן לכם הבנה הרבה יותר גבוהה של איך נראית העבודה והמקצוע והעיסוק. ללכת ו... ללכת להרצאות כמו זאת, עם פנליסטים שאפשר לדבר ולשאול, לא רק לחפש אנשים אחרים, אלא ממש ללכת לראות וללמוד ולקרוא. נכון, דבר אחרון שרציתי. לעשות פרויקט, לקחת עצמאית, אתכם בחלק מהמקרים אפשר, פרויקט, לעשות לבד, לקחת את הזמן, בזמן העבודה הקודמת, מתי שאתם יכולים, ולראות האם זה דבר שאתם יודעים לעשות. הניסויים היותר יקרים זה כבר ממש לעשות צעד קריירה, זה לעשות תואר של כמה שנים, שזה כבר יקר, זה כבר עולה לכם הרבה מתוך התקדמות הקריירה, אבל גם בתואר להסתכל עליו כניסוי. איך אני בזמן התואר רואה יותר מאשר סתם ככה, איך נראית העבודה וכמה אני טוב ואיך אני מבין את זה. לקחת תפקיד, עבודה,
ולהגיד, אוקיי, אני נכנס לתפקיד הזה, אני לא נכנס לתפקיד הזה כי אני עכשיו רץ בו ונראה מה קורה. אני עוד שנה עושה חושבים עם עצמי. האם אני למדתי מספיק על, האם אני טוב בזה? האם התרומה שאני רואה אותה היא כזאת? להסתכל גם על הצדדים בקריירה שלי כניסויים ולשאול מה הערך שאני לומד מהם. לייצר את אותן מטרות למידה ברורות, מה אני מצפה שאני ידע בסוף הניסוי, ועל זה אנחנו לא נדבר הפעם, כי אנחנו רוצים לעבור בקרוב ממש לפאנלים. הצעד הבא ממש, אחד, פאנלים, זאת הזדמנות מדהימה, יש לכם אנשים די מטורפים בכמה שהם מכירים, ראו, עשו, מנוסים, יודעים, תנצלו את זה, תשאלו שאלות, תתפסו אותם אחרי ותציקו להם עד כמה שהם מוכנים לקבל הצקות, תנצלו את זה כדי לשחות כמה מידע שניתן, זו הזדמנות מדהימה שקורית אחת לה, אבל לא קורית הרבה, בטח לא באיכות שלי נראה שיש פה לזה. האתר של טוריזם אפקטיבי ישראל, אתם רואים אותו פה, יש שם לא מעט דברים שיכולים תיאורטית לעזור לכם, שוב, אני מכיר ואוהב, אז אני יכול להמליץ עליהם יחסית בחום, א', המון מידע כללי, כל מה שאמרתי מידע שמעמיק, עוד הרבה יותר דברים, מידע שמעמיק, הרבה יותר פנימה, ומה יודעים, ומה שאלו, ואיך עשו וכו', וגם להוביל אתכם לאתר הכללי הבינלאומי, שמכיל עוד הרבה יותר מידע, אבל הוא באנגלית כמובן. יש שם לוח משרות, מכיל כמות יפה של משרות, ששווה לפחות להסתכל עליהם, לראות אם משהו רלוונטי, משרות שאנחנו חושבים שהן תורמות בצורה מאוד משמעותית. ויש שם יכולת לבקש ייעוץ קריירה אישית, לא מעט מהאנשים הוותיקים והמנוסים בזה, ממש מוכנים לשבת איתכם, כמות זמן אחד על אחד, לשמוע את הדילמות, את ההתלבטויות, ולעזור לכם בין אם זה בעצות, בין אם זה לחשוב ביחד, בין אם לעשות סדר ובלגן, בין אם זה לכוון אתכם לדברים ספציפיים, יותר משאפשר לעשות בהרצאה כללית. ארגון ייעוץ קריירה בינלאומי מדהים ונפלא, נקרא 80,000 שעות, הרבה ממה שיש במצגת הזאת גם מבוסס ונובע מהרבה מהחומר שהם נתנו, 80,000 שעות זה כמות הזמן שכאילו מאוד מאוד בערך יש לכם בקריירה, כמות שנים כפול כמות שבועות בשנה, כפול כמות שעות בשבוע, מקבלים 80,000 שעות, שווה להיכנס לאתר שלהם, שוב, חומר באנגלית, יש שם המון דברים, מחומר תיאורטי, לממש גיידס מסודרים לאיך לחשוב על קריירה בתפיסה שלהם, שהרבה ממנה אנחנו ממש כאילו, היא מדהימה ויכולה לתרום בטירוף, לממש פרופילים של מסלולים ספציפיים ותפקידים ספציפיים, כמה יכול לתרום ללכת לעשות מחקר בכלכלה. והכי הכי חשוב, ובזה אני מסיים ככה את הדברים אצלי, עם כל הטכני ועם כל הפרטים ועם כל הדברים קדימה קדימה בעיניי, לא לשכוח את המסר המרכזי, שזה לעבור מהעולם של וי, תרמתי, יופי, אני מרגיש טוב בפנימי שלי, לאיך אני תורם כמה שיותר, לא מציל את המאה הראשונים, אלא עושה כמה שיותר טוב, זאת שאיפה שאם כולנו ניקח אותה אפילו קצת, בעיניי היכולת שלנו לשפר את החיים של עוד המוני אנשים, בעלי חיים, בסביבה שלנו, בעולם, ועכשיו ובעתיד, יכולה להיות מטורפת, וזה הדבר המרכזי שתרצה תיקחו לכל הדבר הזה. שיהיה המון בהצלחה ותהנו בפאנלים. תודה רבה עומר על ההרצאה המרתקת, ואני רוצה להצטרף להמלצה של עומר על הבלוג של 80,000 שעות, זה בלוג שהוא באנגלית, אבל עכשיו זה בלוג הקריירה הכי טוב שאני אי פעם נתקלתי בו. אז באמת, באמת, אחד מהדברים כאן ששווה לשמור, זה את האתר הזה, 80,000hours.org.